כל הערסים באים במסוק. הם באים למקס ברנר. אתה מבין? זה מקס ברנר. כל הפריקים באים בהסעות. אנחנו מסכנים. מגיעים גם למקס ברנר, אתה מבין? מקס ברנר אנחנו באים דקה וזה, אוכלים איזה שוקולד קטן, משהו, דקה וחצי. וכולם זורמים לכיוון הקיוסק המקומי. מצטיידים ב8 ליטר וודקה משובחת ועומר גם אמרה שהיא שותה. כן, לא, שותים. והם מתערבבים כולם ביחד. תקשיב, כל עם ישראל אחים בים, מסיבת טבע בים, כולם שיכורים. לא, אבל איך חוזרים? נו, מה?